שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין לזניה גבינה. המצרכים הם 3 גבינות פארמר, 2 ביצים גדולות, 3 כפות גבינת פטה, 6 כפות גבינת מוצרלה צבעונית, מלח ופלפל שחור לפי הטעם, 2 כפות שמן, 3 שיני שום, 5 עלי בייזל קצוצים, אורגנו טרי, אתם יכולים לשים כפית אורגנו, חצי צרור פטרוזיליה קצוצה, 3 כפות רסק עגבניות, 2 כוסות רוטב עגבניות, פסטה ארוכה ללזניה, גבינת מוצרלה מגורדת לקישוט, כוס מים ו200 גרם שמנת. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את הגבינת פארמר והפטה, מוסיפה פלפל שחור, גבינה צבעונית, את הביצים, מערבבת מעט, מוסיפה את השמנת, מעט מלח ומערבבת לתערובת אחידה. אני שמה את הפסטה במים עם מעט שמן. אני שמה סיר על הגז על אש גבוהה. מוסיפה כף שמן ואת רוטב העגבניות. מביאה לרתיחה. מוסיפה כרבע כוס מים ואת רסק העגבניות. ומערבבת. אני מוסיפה אורגנו, בייזל, פטרוזיליה, שום קצוץ, מוסיפה עוד רבע כוס מים, מלח ופלפל שחור, ומערבבת. מביאה לרתיחה ומוסיפה חצי כוס מים. מביאה לרתיחה ומניחה בצד. אני שמה את הפסטה בתחתית התבנית ובצדדים. אני שמה גבינה בשכבה אחידה. אני מוסיפה כף מצקת מהרוטב מעל בשכבה אחידה. ומניחה מעל פסטה. אני מוסיפה מעל גבינה ומיישרת לשכבה אחידה. אני מוסיפה כף מצקת מהרוטב ומיישרת לשכבה אחידה. אני מוסיפה מעל פסטה. שימו לב, מאוד חשוב למלות את הגבינה מכל הצדדים וליישר לשכבה אחידה. אני מוסיפה רוטב ומיישרת לשכבה אחידה. כך אני ממשיכה עד שאני מגיעה לגובה התבנית. אני מפזרת מעל את הגבינת מוצרלה המגורדת.
מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-35-40 דקות. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.